people? Good morning, Mr. and Mrs. How are you? Just another regular day at Trinity School in Kampala, Uganda's capital. But for some of these young students, Uganda is just one stop on their global wandering. Yeah, how many people are from Israel? You can stand up? Okay. You greet my visitors in Hebrew. Okay. Okay, sit. אני נקה, נולדתי במצרים, גרתי בנהריה, ואני בת 19. שמי וואי פרנסיס, אני בן 16, נולדתי בחרטום וגרתי בתל אביב. שמי איווין גבריאל, אני עינת. קוראים לי רמקר. גרתי בתל אביב ונולדתי בחרטום. שמי הטוץ', אני בת 18, נולדתי בחרטום. גרתי בתל אביב, גרתי בנהריה. גרתי בערד. Wai, Iwin, Tedo, Naka, and many others fled with their parents from South Sudan in the late 1990s, escaping a brutal civil war. Their first destination, Egypt. But when they arrive in Egypt, they also encounter hatred, which climaxed in the massacre of Sudanese refugees in the heart of Cairo. The families then decide to try their luck in Israel and began a long exodus through the Sinai Desert. This is 2006. On October, we decided to move to Israel because the situation in Egypt that time is not good for South Sudanese. I have 3 children and my brother. We reached in the border of Israel around 3 morning. After that, the army of Israel, they came. And my children, all of them, they are really scared. כולנו בכינו, אני והאחים שלי פחדנו ממש, ואז הם שאלו את אמא שלי למה אני בוכה, ולמה האחים שלי בוכים. ואז הם אמרו להם כי הם פוחדים מחיילים, הם כבר לא רוצים חיילים. Natalina's family made it to Israel. But many others were killed by the Egyptian army and terrorist gangs at the border, or tortured and jailed. Approximately 2,500 South Sudanese migrants managed to cross the border and reach Israel, along with tens of thousands of others from Eritrea and Nigeria. Most of the South Sudanese community ended up in the neighborhoods of southern Tel Aviv. They congregated in a small park on Levinsky Street that until then had been a mecca for drug addicts and criminals. This is where they first met a group of Israelis who would soon change their lives. חזרנו לתל אביב, 2007, סיימתי דוקטורט בארצות הברית, ומצאנו את עצמנו בדרום תל אביב, איפה שאנשים כמונו יכולים להרשות לעצמם לשכור דירה, ואיכשהו ביחד יצא לנו להתחיל להכיר קצת את הקהילה ולהכיר קצת את הילדים, ואז הגיע הקיץ. וזו השכונה שלנו, אנחנו גרים באזור לוינסקי, ופתאום בקיץ אנחנו מגלים שכל הילדים שהיו ילדים בבית ספר, עם חוגים, עם פעילויות, פשוט לא יודעים מה אתה עושה בקיץ, ומצאנו ערימות של ילדים משחקים בגינת לוינסקי. ואז התחלנו לארגן כמה מתנדבים, ופשוט במשך תקופת הקיץ עשינו שם פעילויות, כל יום, 3-4 שעות, פשוט היינו שם. That day we went there to visit people in Tel Aviv, and then we passed through, there is a park in Tel Aviv, and then we saw Sudanese children. They are sitting and they are reading books and what and what. אני תמיד הייתי הולכת עם חברות לגינת לוינסקי, ושם הכרתי את רמי. הוא היה תמיד משחק עם ילדים, והוא תמיד היה בספרייה. אז היינו הולכים, קוראים ספרים. הוא היה מלמד אותי עברית בישראל בספרייה. אז הכרתי אותו מהספרייה, ואז כל הזמן היינו שם. At the same time, 2 8-year-old children met on opposite sides of the city. It was a meeting that would lead to a very dedicated friendship. אני התוודעתי לקהילה הזאת דרך הבן שלי, כשהוא היה בכיתה ג'
הוא בא הביתה יום אחד ואמר, אמא, יש לנו ילד חדש בכיתה. וואלה, יופי, תתחדשו. ואחרי כמה ימים הוא בא הביתה והוא אמר, הילד החדש הוא מאוד נחמד, אני משחק איתו בהפסקות והוא מאוד חמוד. סבבה, יופי, אני שמחה לשמוע. ואחרי כמה ימים הוא בא והוא אמר, אני ממש התחברתי עם הילד החדש, אני יכול להזמין אותו אלינו הביתה? אמרתי, בטח, בוודאי. ואז הוא אמר, טוב, אז אני אשאל את וואי אם הוא יכול לבוא אליי. ואני עוד אומרת לו, איזה מין שם זה וואי? מה זה, שמות הגירה האלה? שהורים שקוראים לילדים שלהם באיזה שם שכאילו אין לו משמעות ואי אפשר לבטא אותו בכל שפה. אז הוא אומר, אני לא יודע, אמא, אולי ככה קוראים לילדים באפריקה. וזה היה הפעם הראשונה שבכלל הוא באיזושהי צורה ציין שזה ילד לא אותו דבר כמוהו. זאת אומרת, כן אותו דבר כמוהו. כאילו היו לוקחים אותנו לבתי ספר, ואז אותי לקחו למגן, ואז שמו אותי בגימל. וכשהגעתי לגימל, מצאתי את אורי וכמה אחרים. המשחק הזה שהיה משחק עם חברים שלו, כאילו זה about imagination. ונראה לי שאהבתי את זה, ואז אמרתי לו, אוקיי, תשחק איתי, ואז הוא התחלתי להבין את המשחק, והתחלתי לאהוב את זה, והתחלתי לשחק ונהיינו חברים. But not all Israelis were so welcoming. In 2010, when the number of asylum seekers from Africa reached tens of thousands, more and more voices were heard, labeling them infiltrators endangering the state of Israel. Calls grew for them to go back to their countries of origin, by force if necessary. הסודנים הם סרטן בגוף שלנו. אנחנו נעשה את הכל להחזיר אותם בחזרה למקום מוצאם. אני קורא לממשלה לאכלס את מתקני השהייה, למלא את מתקני השהייה במסתננים, להעביר אותם לארצם ולמולדתם, או למדינה שלישית אחרת, פה אין להם מקום. היה לי מאוד קשה להבין אותם, להבין למה הם כל כך נגדנו, וכאילו מה עשינו להם שכל כך מגיע לנו כל זה, ומגיע לנו כל השנאה הזאת. וכנראה זה גם קרה בגלל שהרגשתי הרבה פעמים שאני חלק מהמדינה וחלק מהאנשים. הייתי הולך לחנות ונכנסתי, ואז השופקיפר אמר לי, תצא, אנחנו לא אוהבים כושים. הלכתי. הייתי הולך לשחק כדורגל, ואז מישהו פתאום הגיע ואמר לי, כושי, מה אתה עושה פה? הולך לארץ שלכם. זה היה, זה קשה. But to confront these demonstrations against the asylum seekers, the South Sudanese community and their Israeli friends organized counter-protests. Their objective? To explain their situation to Israelis and call on them not to deport them back to South Sudan. התראיינתי הרבה, ואפילו בחדשות, וכאילו מתקשרים אליי ורוצים לראיין אותי, וכאילו רוצים שאני אדבר על זה. תדמיינו לעצמכם שאתם רואים בחדשות על מדינה שהרבה אנשים סובלים ברעב, שהמים בה מסוכנים לשתייה וגורמים לילדים לחלות במחלות קשות, שאין כמעט רופאים ותרופות. תדמיינו שלמחרת מגיעה אליכם הודעה שאתם צריכים לעזוב ולעבור למדינה הזאת עם כל המשפחה שלכם. זה מה שקרה לי. רצינו להגיד להם שהשאירו אותנו בישראל, אנחנו משפחות ויש לנו מה לעשות בישראל. כאילו רצינו להדגים את החלומות שלנו. רצינו ללמוד שם, לעשות חיים שם, לעשות משפחות שם, והרבה דברים טובים. ארגנו הפגנות וכתבנו בשלטים גדולים, כאילו להשאיר דרום סודנים פה. אני פונה אל מדינת ישראל ואל העומד בראשה. תנו לנו להישאר, אין לנו ארץ אחרת. לא היה צריך לנהל את המאבק. הקהילה הזאת, ובעיקר הילדים והנוער, מהרגע שמישהו הציע להם את זה, הם לקחו את המושכות וניהלו את המאבק לגמרי בעצמם. וזה היה מאבק מאוד רב עוצמה. אבל פוליטיקה כמו בפוליטיקה. In this case, the final decision was also political. Sometime after South Sudan declared independence in July 2011, the Israeli government decided to deport the asylum seekers.
having ruled they were illegal labor immigrants. בסוף כיתה ו', כשהילדים בכל האטרף של המסיבת סיום וההצגה שהם עושים למסיבת סיום וכל ההתרגשות כאילו של הסוף, אז יום אחד אורי חזר הביתה מאוד עצוב מבית ספר, והוא אמר, וואי, סיפר לנו היום בכיתה שהם חוזרים לדרום סודן. כשהגעתי הביתה, אמא שלי אמרה לי שהיינו צריכים לחזור לארץ. אמרתי לה למה? הם רוצים לגרש אותנו, כבר המדינה שלנו עצמאית, אז אין לנו מה לעשות פה. הייתי מאוכזב. אני הייתי בא מהבית ספר, ואז באתי הביתה, ואז אמא שלי אמרה לי שלקחו את אבא שלי ואחותי כאילו... המשטרה תפסה אותם, והם אמרו להם שאם אתם לא תחזרו לסודן, אנחנו לא נעזוב אתכם. ואז אבא שלי אמר, אם הם לא רוצים שנלך, ואז הוא עשה את הכרטיסים, ואז טסנו. זה היה בעיתונים, וכל פעם שהמורים קוראים על זה, אז הם מחבים את העיתונים מאיתנו, אז שאנחנו לא נראה את זה. אז פעם אחת מצאתי את המורה שלי קוראת על זה, ואז עמדתי מאחריה, היא לא ראתה אותי, אז הייתי קוראת איתה גם, שעד 2012 כל הסודנים צריכים לצאת מישראל. אז אני שאלתי את זה אמת, גם אם תחבי את זה מאיתנו, אז אנחנו נדע גם מההורים. אבל אני לא רציתי לשאר. כי אם את בבית של מישהו והוא לא רוצה כאילו את ההורים שלך, הוא רוצה אותך, את לא יכולה להיות בכוח. And so in June 2012, about 6 years after arriving, around 1,000 South Sudanese, including 500 children, were expelled from Israel. הכיתי הרבה באותו יום. וגם האחים שלי בחרו, כאילו... זה היה פשוט יום מאוד עצוב. זה היה יום בהיר ויפה, אבל מאוד עצוב. אנחנו נפרדנו בעצם תחנה מרכזית בתל אביב, באנו ללוות אותם ביום של הגירוש, והיינו איתם, והילדים כאלה בעיקר טוב, הם גם בנים, עושים פרצופים קשוחים. מה התחושה שלכם היום? כמו תמיד, קצת עצוב. מה עצוב לך, וואי? שאני אעזב את החברים שלי. למרות שעכשיו שאני מסתכלת בתמונות, אז אני, כאילו, הוא היה שבור לגמרי. זה היה פרידה מאוד קשה גם בשבילנו, גם אנחנו בכינו אחרי שהאוטובוס נסע. תגידי, תרזה, תספרי לי קצת מה המצב עכשיו בג'ובה. In light of the warm relationship forged between Leah and Rami and the South Sudanese community, they decided to stay in contact no matter the cost and try to help them, even after the deportation. But not South Sudanese, but not Ugandan. לפני הגירוש הזה, עשינו מין מגבית כזאת של טלפונים, של אנשים שיש להם טלפונים ישנים בשביל לתת לכולם טלפון. כי מרגע שיש להם מישהו טלפון, אז בעצם התקשורת איתו חינם מבחינתו. 6 hours on a flight, and the South Sudanese families land in the capital city of Juba. These children, who grew up in Israel, spoke Hebrew and for many years celebrated all the Jewish holidays at school, suddenly found themselves in the heart of Africa. Africa, supposedly their homeland, but actually a foreign and alien territory. לא ראיתי כלום, לא היה כלום. זה היה פשוט ריק, זה היה כמו באמצע שום מקום. אני ואח שלי היינו ממש בשוק. ידענו שלא טוב, ידענו שאין מים, ידענו שאין חשמל, אבל כשרואים את זה, זה יותר קשה. זה לא היה טוב, זה לא היה נראה טוב. כשהגענו לשם, הלכנו לבית של דודה שלי, ואז זה היה כזה, עשו מבוץ וזה, ואז שלי אמרה, אין מה לעשות, זה החיים ככה, והלכנו לשם, נשארנו שם. ירד גשם, כל המקום היה בוץ. היה מגעיל. אז אני הייתי, כאילו, התרגלנו לחיים סופט, כאילו, שיש חשמל בבית, מים, הכל. ואז שהולכים פתאום, את הולכת למקום כזה, זה היה שוק. פתאום הם נחתו שם, וכשהם נוחתים, הדבר הראשון שהם עושים, זה מתקשרים לרמי ושואלים, רמי, אין לנו פה, אנחנו לא יודעים, אין לנו אוכל, אין לנו בית ספר, אין לנו מה לעשות.
אנחנו היינו ככה כל הסוף שבוע מאוד בעצב ובדאגות ומה יהיה. וקמתי ביום ראשון בבוקר ואמרתי, לא יכול להיות שכל מה שאני יכולה לעשות זה לבכות. בטח יש משהו שאפשר לעשות. Rami and Leah quickly realized that one of their most urgent tasks was to find a functional educational system for the children. Leah flies to South Sudan, meets the families, and together, they come up with a plan of action. ההורים עשו דיון, כמו שדרום סודנים יודעים לעשות, מאוד מאוד ארוך, כמה שעות ומאוד מעמיק, והחליטו שהם רוצים לשלוח את הילדים לאוגנדה. Children, they need school, need hospital, need good treatment, everything. So South Sudan is really, that time, is really even quarter of country. Uganda maybe will be much better for school and hospital, even life will be more easier than... The parents and the Israeli friends, in a joint decision, form a group of about 40 children to send to Uganda with Rami. The aim is to find an appropriate school. The parents are forced to part from their children and stay in South Sudan in hopes they'll be able to make a living and support their families. בהתחלה שהגענו לפה, לקחו אותנו לבית ספר שקוראים לו קינגסווי. ואז שהגענו לשם, הלכנו לשם, חיכינו קצת, הם היו מחכים לרמי. ואז רמי הגיע, ואז המנהלת ראתה את רמי כאילו, כי הוא לבן כזה, ואז היא אמרה שכל איש זה $200. ואז רמי אמר, אין לי את זה. אני יכול לעשות כל ילד $100, כי יש לי הרבה ילדים. ואז היא אמרה, לא, וזה. ואז היא אמרה לנו שאנחנו צריכים לצאת מפה. And so Rami and 35 South Sudanese children began roaming the streets looking for a school until they found the Trinity boarding school. At first, we didn't know it would be challenging. We just welcomed them like we are just admitting any other child. We knew nothing about where they were staying, and all we cared is to bring children in school. But for these South Sudanese children, integrating in the school was not always easy. They'd become used to the Israeli educational system. Immediately we started speaking with them. We realized there were so many challenges ahead of us. One, there was a problem of language barrier. They would communicate in Hebrew and Arabic, and none of us knew those languages. So, secondly, we later came to know that in Israel, the student is the boss. And the teacher is, but here, the teacher is the boss and the student is down. So everyone was, in shock. Children would question, you are not supposed to question a teacher. The teacher speaks, tells you, do this and you do, but they would ask why? Why should I? And we found that very challenging. בישראל לא היינו ככה, היינו יותר חופשיים, אבל כשהגענו לפה הם סוג של סטריקט. אז אומרים, אל תעשה ככה, אל תעשה ככה, אל תעשה ככה. ואתה מתעצבן עליהם, כי כמעט הכל אסור לך לעשות. ואז כשאתה מנסה לדבר, הם מרביצים, אומרים שאתה ילד רע, אתה לא ילד טוב, אתה לא רוצה לעשות מה שהם רוצים. At Trinity, a private school, the annual cost of tuition and board for every child comes to $1,500. It was to deal with this problem that Rami and Leah founded an organization called Come True, which asks for donations to sponsor the children's schooling. מה זה היינו מלאים גאווה? איך הצלחנו לעשות כזה דבר ועוד להגדיל? בהתחלה היה לנו 25, הגענו ל-44. אמרנו, חייבים לצאת למסעדה לחגוג את ההצלחה המטורפת שלנו. לא הספקנו לעשות את זה, כי בסוף נובמבר הסתיימה שנת הלימודים, ואנחנו חשבנו שזה יהיה נכון שהילדים יחזרו הביתה לדרום סודן, לבקר את ההורים שלהם.
ושבועיים אחרי זה פרצה שם מלחמת אזרחים, והתחלנו לקבל טלפונים מילדים עם הרעש של היריות ברקע. December 2012, a civil war breaks out in South Sudan. The hundreds of families who had just arrived from Israel found themselves in the middle of a war between the various tribes. זו הפעם הראשונה שאני אהיה במלחמה, וזה לא היה טוב בכלל. גם אנשים רק מתים מסביבים עליהם, וגם זה היה טוב. וגם כאילו החיילים לוקחים דברים מאנשים בכוח, מחכים בלילה והורגים סתם. They kill people in the midnight, raping children. Even when I came, I leave like 6 children from 7 years. They rape those children. I don't know why. We are in one color, we are in one country, we are in one nation. I don't know why they do that, I don't know. The families in South Sudan and members of the Israeli organization realized they must urgently find a shelter and evacuate as many children as possible to join their friends at Trinity in Uganda. This required a great deal of speed and a great deal of money. In which we will have someone stable. אז אני אהיה איתך בקשר, אני אשלח לך אימייל לגבי התרומה. נראה לי ששכחתי לשלוח לך that you send a message about לתרומה. זהו, בדיוק. צריך לשלוח לו משהו? תעשה לי העברה בנקאית. אני בעצמי בשוק מכמות הכסף שאנחנו מצליחים לגייס, ואין לי תשובה לאיך אנחנו מצליחים לעשות את זה. אנחנו גם דרך אגב לא יודעים לגייס בשום צורה מקצועית. באמת, אני לא יודעת, אני גם מופתעת כל פעם מחדש, אבל עובדה שאנחנו מצליחים. איך אני מסביר את זה שיש כל כך הרבה אנשים ישראלים שנותנים את כל ליבם ונותנים אחוז משמעותי מאוד, אנשים שחיים לא בצורה, לא עשירים בכלל, אנשים שנאבקים לסיים את החודש ונותנים כל כך הרבה לילדים שהיו בארץ והם עכשיו באוגנדה ובדרום סודן. איך זה? אני לא יודע. לי יש ספונסר שקוראים לו דיוויד. בבית ספר שהייתי, היה בפלייסלים איפה הוא היה גר בצפון תל אביב, אז למדתי עם הבן שלו, אני ופוגי, ואני עכשיו מודל אותו הודעה רבה מאוד, בכל מה שהוא עושה לי. This is where some of the families who managed to flee South Sudan have set up their homes. השכונה הזאת קוראים לה זנדג'ה, ויש פה הרבה סודנים. The village of Andeje is located between Kampala and Entebbe. In recent years, it's home to many South Sudanese refugees who fled the civil war. But once more, the receptions are not so warm. אני גר בשכונה הזאת כבר 3 שנים מ-2014. אנדג'ה היא שכונה כאילו שקטה, אין הרבה בעיות, אבל רק כשהם מסתובבים בלילה, היוגנדים עושים קצת בעיות. אז אם הבנות סודניות כאילו הולכים ברחוב בלילה, אז הם מקללים אותם, לפעמים הם רוצים גם להרביץ, ופעם ניסו גם לאנוס לכמה בנות, אבל הם לא הצליחו. אז זאת אמא שלי, קוראים לה אנג'לינה. איפה היה יותר טוב, בישראל או פה? בישראל יותר טוב, פה זה אפריקה. אין עבודה, אין משהו, זה בעיה. למה אין עבודה? זה פה באוגנדה, אין עבודה למשהו אחר, במדינה אחרת. רק יוגנדים לעבוד במדינה שלנו. It is here, across the street in Andeje, that we met Y, who came to visit his mother before the vacation begins. Maybe it's his memories of Israel that make him call Uri, his longtime Israeli friend. They haven't spoken for 3 years. Hello? Hello? מי זה? Hello. זה אורי. זה אני וואי. מה שלומך? בסדר. איך אתה מרגיש? איך אתה? נראה לי טוב. יופי. שמעתי שלאחרונה אתה סיימת יסודי.
כן, לפעם השנייה. היה קשה? לא, היה קל. שמעתי שאתה תלמיד ממש טוב. סוג של. איך הבית ספר? בסדר, אתה יודע, קשה, קצת לחץ, בגרויות בקרוב. איך נועם? הוא בסדר, הוא מתגעגע אליך. תגיד לי שגם אני מתגעגע אליו. אני אגיד לו. כולם זה מחדש כאן ומתגעגעים עליך. נמסור להם דש. ממני. אני אמסור להם. So who are these children who were born in Egypt to Sudanese parents, fled to Israel where they spent most of their childhood, were deported to South Sudan, smuggled into Uganda where they are now, and yet speak fluent Hebrew? What is their identity? אני אומר, אני חצי. בלק ישראלי. כן. נולדתי בנורת' סודן, ואז כל החיים שלי כמעט במצרים, והייתי בישראל, שאהבתי יותר, ואז אני פה עכשיו באוגנדה. אז שאומרים לי מה את, אני אומרת, אני כל מה שאת חושבת שאני. זה פשוט מרגיש שאף פעם לא תהיה שייך למקום אחד. תמיד לרוץ ממדינה למדינה, ממקום למקום, תמיד אנשים ישנאו שאתה פליט, כן, שלא מבינים מה זה פליט. אני ממש לא אוהבת להיות פליטה. אני רואה את העתיד שלי בדרום סודן כי אני מרגישה שאני שייכת לדרום סודן ולא יגרשו אותי כמו שגירשו אותנו גם במצרים וישראל. אני רוצה להיות רופאה. אני אלך ללמוד בחוץ, אבל אני אחזור להיות רופאה בסודן. כל הזמן אומרים שאת לא צריכה כזה, אם את רואה משהו רע במדינה שלך, את צריכה כזה לעזור להם, לא צריכה לרוץ. אז אני אמרתי, אפילו אם זה יהיה, כולם ימותו בסודן, אני עדיין אהיה שם. אני אהיה מסודן. מה החלום שלך, נקה? להיות חופשייה מכל הבלגן הזה. לחיות במקום אחד. להיות שמחה פשוט, איפה שאני אהיה. לא משנה איפה בעולם. הייתי מאוד רוצה שזה יהיה דרום סודן, אבל אף אחד לא יודע מה קורה שם עכשיו. אבל אם המצב יהיה יותר טוב בדרום סודן, אז שמה אני רוצה לחיות. סודן. זה קשה, אבל זה ישתנה. אם זה לא ישתנה, ננסה אנחנו. לשנות את זה. כן. כי אפשר ככה כל פעם, אנשים מתים, אנשים סובלים, זה לא טוב. אז אני אחזור לשם, זה המדינה שלי. Despite everything they've been through, and despite everything that's still to come, their years in Israel have seen them adopt that most optimistic of Israeli sayings. Hakol yeh beseder. Everything will be okay.